רק אחד. בין שלושתם? לא, הוא גם פישל כאילו כאן. אבל זה הוא עושה יפה. נו, אז מה לעשות באחרים? יש מה להסתכל עליהם? זה הכל עם סאונד, נכון? נוריד את הסאונד במיוחד שעכשיו שאמרת זה עם סאונד, נכון? לפני זה שאמרתי שהם לא עובדים, זה לא הייתה סיבה מספקת. נו, אחלה באחלה על זה. טוב, זה כבר פשט.